מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו? נקי כפיים ובר לבב. מה זה מי יעלה בהר השם? עבודה, אם שמעתם פעם על מטפסי הרים? עבודה, מטפסי הרים זה, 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 זה סוג של אנשים הכי מטורפים שיש בעולם הזה. הם עולים להרים למעלה, לגבעים. אתם יודעים שהמון בלנד והאברסט, האברסט מגיע ל9 קילומטר. אתם מתארים לעצמכם, רבותיי, הר 9 קילומטר? אם אתה עומד למטה, אתה לא רואה את הסוף שלו, כי הוא בענני. בשביל זה גם המרגלים אמרו, הרים גדולות בצורות בשמיים. מה זה בשמיים? מעל הענן, אתה לא רואה את הסוף. אין סוף. אבל מי שמטפס הרים, הוא יכול להיות לבד. הוא לא מפחד בכלום, הוא מטורף. והוא עולה ועולה. מה המטרה שלו? אני רוצה להגיע לפסגה. הוא עולה. הוא יכול להיות לבד באמצע שום מקום, אין שם קליטה לפלאפון. שם השועלים לא קולטים. שם זה גיהנום שם. אתם יודעים איזה גובה? כשהוא מגיע לגובה מסוים, האוויר נהיה סמיך, ולריאות לא מגיע חמצן. יש לך זריקה שאתה מזריק לעצמך שהאוויר לא יקפל לך בריאות. שתבינו על מה מדובר, אתה צריך להיות משוגע לגמרי. סיפרתי לכם פעם, היה איזה אחד שעלה, הנה, מה שזוכר את הסיפור הזה, שהוא עלה למעלה, באמצע, הוא לבד, ונתקע לו היד שלו, נתקעה לו שם בתוך הסלעים, הוא שם יד בין הסלעים, והסלעים זזו וננעלה לו היד בפנים. מה עושים עכשיו? הלו! אין הלו ואין מה לו. מי תקרא? מה, פלאפון? אתם יודעים מה הוא עשה? מדרום. אני לא רואה בעיניים, אותה הוציא מסור, חתך את היד והמשיך לעמוד ביד השנייה, השאיר את היד שם. כן, מה לעשות? אבל הוא ממשיך לטפס כזה בן מה, הוא לא ירד למטה. הוא ממשיך לטפס! מה אלה, טומטם, הלכה לך היד! מה אכפת לי מהיד? אני צריך להגיע לפסגה! אתם מבינים? זה מטורף! איזה... לא נתפס! אברהם אבינו עם יד, בלי יד, הביא לי בן, לקח לי את הבן, לא מעניין כלום. אני צריך להגיע לפסגה!